אחד הדברים שאני חושב שכל יזם ויזמית צריכים לעשות באופן קבוע בעסק שלהם, זה לזהות את צווארי הבקבוק. כל הזמן לשאול איפה אני תקוע. האם אני תקוע באסטרטגיה? האם יש לי בעיה תזרימית? אני תקוע מבחינה פיננסית? האם אני תקוע בשיווק? לא נכנסים לי מספיק לידים? האם אני תקוע במחירות? לא יודע איך למכור, לא מוכר מספיק טוב את המוצר שלי? האם אני תקוע בחוויית לקוח, בשירות, באיך הלקוח שלי מקבל את המוצר, או בתפעול של העסק? כל פעם צריך לחזור שוב ושוב ושוב, ובוא נגיד לא כל יום, אבל להחזיק את השאלה הזאת בראש, אבל לפחות פעם בשבוע לשאול את עצמי איפה צוואר הבקבוק, איפה העסק תקוע, מה לא עובד, מה אם אני משחרר עכשיו מייצר לי את האימפקט המשמעותי ביותר שאני רוצה בעסק. אז מה צוואר הבקבוק בעסק שלכם? שתפו אותנו.